חובשי הקומטות הירוקות מוכיחים מדי יום ביומו את חיוניותם לשמירה על ביטחון ישראל ורושמים עוד ועוד דפים במורשת החיל המפוארת. עמוס היקר, בתרכיך הצנועה האישית והשקטה הותרת אחריך חיל חזק ובריא שבניין הכוח שלו מכיל לא מעט עיסוק עמוק בערכים. מודה לך על תרומתך הייחודית הן למגב ולהישגיו והן להישגי משטרת ישראל כולה. משמר הגבול מתברך במפקד חדש אשר יוביל את הרפורמות שעל הפרק במסגרת ההתחדשות של משטרת ישראל כולה. עכשיו אני מולכם ומקבל לידי את הזכות לפקד על משמר הגבול. השליחות בתפקיד, בתפקיד זה, היא רחבה ורבת משמעות. זכיתי להיות אחד משרשרת ארוכה של דור מייסדים איתן, לעמוד על במה זאת ולהודות לעמוס על פועלו למען החיל, על המורשת שאתה משאיר לי, על חיל מקצועי יותר, מתקדם יותר ומוסרי יותר. אין ספק שלהיות מפקד משמר הגבול היה התפקיד של חיי. ידענו ביחד בשלוש שנים האחרונות עשייה רבה ומבורכת. ידענו רגעים שמחים ומרגשים, הצלחות מבצעיות ואירועים אשר גבו מאיתנו מחיר יקר. בהיותנו השכפ"ץ של המדינה, איבדנו לוחמים ולוחמות, מיטב בנינו ובנותינו, שהם חלק בלתי נפרד משרשרת אנושית של דורות מפקדים ולוחמים, הנושאים בגאווה את נס הביטחון מעל 60 שנה. המשיכו לעמוד על המשמר בגבורה ולגלם בדמותכם את יופייה האמיתי של החברה בישראל. היו לי הזכות והכבוד להיות מפקדכם, אוהב אתכם, גאה בכם ומצדיע לכם.